הדיקטטורה בעולם החרדי היא לא פשוטה, היא קשה, ואנשים לא משתחררים בקלות מהאחיזת הצוות הזאת של הסכונה הזאת. עיתונים, עכשיו גם אינטרנט, מאוד תקיף, מאוד אלים. רק השבוע ראינו איזה עורך עיתון חרדי, לא יודע מה כתב, מה לא כתב, נתנו לו מכות, בית חולים. לא משחקים פה. מאז שעזב בטריקת דלת את ש"ס והלך לדרך חדשה, קמו לרב חיים אמסלם לא מעט אויבים. העיתונות החרדית משמיצה אותו חדשות לבקרים, הרחיק לכת ביטאון ש"ס, שהפקינה אותו עמלק ואותו האיש. במשך תקופה של 6 חודשים, הוצמדה לאמסלם הבטחה מחשש לפגיעה פיזית. ואמסלם, יש לזכור, הוא רב אורתודוקסי שכתב ספרים רבים בנושאים תורניים מגוונים, ונחשב לפוסק הלכה מוערך. יש שכבר סללו בעבורו את הדרך לתפקיד הרב הראשי לישראל. ולמרות שאני נאבק מאבק קשה, ואני מושמץ בתוך החברה החרדית, אבל קולי נשמע, ורבים אומרים, אתה צודק, מוקדם ומאוחר, זה חייב להשתנות. העסק כבר לא דופק. אמסלם הוא אולי הקול המקורי והמרענן ביותר בבחירות הקרובות. אנחנו ליווינו אותו במשך יממה וראינו אותו קורא לגיוס חרדים לצבא ולשילובם המלא בשוק העבודה, גיור ישראלים שאינם יהודים על פי ההלכה ובייחוד אלה ששירתו בצה"ל. אמסלם מתנגד להקצנה ולהחמרה הקיימת בציבור החרדי ולא מפחד לומר את מה שרבים מהסקטור שלו אינם מעיזים. אני הרבה פעמים שואל בכנות חברים, חבר'ה, אתם יודעים שכל מה שאני אומר זה נכון, אתם יודעים שחרדים צריכים לעבוד. אתם יודעים את זה, נו, אל תספר לי סיפורי לימודי ליבה. כל הרבנים הגדולים לאורך כל הדורות, מהרמב״ם ולמטה, כולם היו משכילים ומדענים, וידעו, מה, הרמב״ם לא למד ליבה? הוא למד את הליבה שהייתה אז. הם אומרים, אתה צודק. נו, אז למה אתם נלחמים בי? הוא אומר, אתה מחבס את הכביסה המלוכלכת בחוץ. אז אני אומר, תראו, כביסה צריך לחבס בשום מקום. בבית אתם לא רוצים, אז איפה נחבס אותה? אמרו, לא, אבל העולם החילוני למד עלינו דברים שהוא לא ידע. טוב, העולם החילוני יודע את הכל. הוא יודע, הוא לא כזה מטומטם. הרב אמסלם, אני רואה פה הרבה עבודה, תכונה, אבל אין לך איזה פינקלשטיין כזה, זה יועץ אסטרטגי מחול שהבאת, זה לא נראה לך... יש לי יועץ מחוץ לאטמוספירה. אתה יודע מי זה? זה הקדוש ברוך הוא. הוא הפינקלשטיין הטוב ביותר בעולם. יש שמנבאים לו 6 מנדטים ויש שטוענים שהוא אפילו לא יעבור את אחוז החסימה. מה שבטוח הוא שאחרי שנים רבות של התכופפות בפני הציבור החרדי, יוצא דווקא אחד משלהם, ובלי בושה שם להם מראה גדולה מול הפנים. אבל בינינו, מי באמת רוצה להסתכל במראה? אתה עשוי לראות שם את עצמך, וזה לא תמיד הדבר הכי נעים. אני באמת משתדל לומר את האמת.